ים הושקיעה. ים הושקיעה. שיר עדין, תיאורי, המתאר את ים, את הים וסירת דייגים. שיר שכתב המשורר החיפני עמי גייטהיים, והלחין אותו בלחן יפהפה יוסף מוסטקי מבאר שבע. והריקוד הוא ריקוד זוגות שמתחיל באחיזה חצי סגורה, כאשר על קו המעגל מתחילים לאט לאט כאילו ללכת על פני המים בזהירות. שתי פסיעות ברגל החיצונית החל, אחד, שתיים, ועכשיו פסיעה שלישית עולים על איזה גל וחוזרים ממנו. וזה חוזר שני, חמש, שש, שבע, בשמונה פונים לצד שני, משנים את אחיזת הידיים. ממשיכים ברגל הפנימית, אחת, שתיים, שיוף ברגל הפנימית לאחור, תוך כדי פנייה פנים אל פנים, בבת עושה משקל אחורה קדימה, ומסתובבים ביחד אחיזה סגורה, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה. בחמש, שש, שבע, שמונה, הבן מסובב את הבת ימינה, והחלק הזה חוזר שנית. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, פונים לצד שני. אחת, שתיים, שיוף לאחור, פנים אל פנים, ואחת, שתיים, ושבע, ושמונה. והחלק השני, שאין לו מילים, מופיע שלוש פעמים. שתי פסיעות לאט ברגל החיצונית. אחת, שתיים. עכשיו משקל מהיר חוץ הפנימה ושתי פסיעות מהירות קדימה. משקל מהיר ושתי טטם. זהו כל הקטע. ועכשיו הקטע הזה חוזר שנית עם שינוי קל פנים אל פנים. לאט, לאט, משקל, משקל וסיכול. לאט, לאט, משקל, משקל וקדימה ומהתחלה ים ושקיעה. וכל הריקוד עם המנגינה. Ashrutta il magan bahur.